שלום לכולם. מה קורה? הכל בסדר? כן, הכל. קוראים לי רונן ואני אספר לכם סיפור. טוב. קודם כל הקדמה שתקדים את הסיפור. אנחנו במשפחה מה זה עניים? החלב חמוץ, הקירות מתקלפות, הלחם קשה, עוד אלמנטים של עוני, אין אור במדרגות, אין מדרגות, מלא עוני. הבניין שאני גר זה הכי עניים בשכונה. דירה לידינו גרים הומלסים. טוב, עכשיו הסיפור. טוב. יום אחד רציתי לרדת למטה, אמא נסרה לי סנדוויץ'. טוב, אני יורד למטה, מבסוט עם הסנדוויץ' וזה, בועט בחתונת ככה, מוריק לזה, פתאום אני שומע מאחורה, רונן, מה יש לך ביד? אני מסתובב ואני רואה את יניב גבות. אנחנו כל הזמן קוראים לו יניב גבות, כי יש לו אוזניים. לא חשוב, ההוא מה זה פושטק, תמיד שהוא רואה אותי הוא גונב לי אוכלים וזה. הוא התקרב אליי, מהפחד נפל לי הסנדוויץ', נשבר. ההוא בא אליי, אומר לי, רונן, מה יש לך ביד? אמרתי לו, אין לי כלום, נשבר לך בקסוטו. לא האמין לי, לא, כי לא דתי. תפס אותי ככה על מנת לחנוק ככה. אמרתי לעצמי, מה הוא חושב את עצמו, הבן זונה הזה? אמרתי את זה בקול. הוא שמע כנראה. דפק לי סטירה, מה זה חזקה? נהיה לי דופק בלב. טוב. הלכתי לאמא שלי, סיפנתי לה את זה, היא אומרת לי, עכשיו הולכים לאמא שלי, יניב גבות, רחל גבות, להתלונן עליו שהוא פושטק. טוב. אני ואמא שלי יוצאים מהבית. טוב. מגיעים לבלוק של יניב גבות. טוב. דופקים בדלת. טוב. דופקים. טוב. בסוף הם לא היו בבית. איזה סיפור מפגר. אוי, לא חשוב. אלדד! שומע? אלדד! רונן, מה קורה, גבר? אלדד, מה נשמע? מה קורה, אתה בסדר? בסדר, מה שלומך? בסדר. רונן, תגיד, מה, אתה צעצת פה עכשיו? כן, שעה אני קורא לך מהחלון. פגע, זה תראה את אמא שלי. כמה זמן ישנה הדבה הזאת? כל החורף. שמרמנה, תבונת מזון. תגיד, בא לך ללכת לאנשהו להביא מוכתות למלות, לראות אותם צבעות בתוך כל הדבר הזה. לא, אני לא יכול. למה? שלחו קפוארה במתנ"ס. חוג קפוארה? כן, נשמתי. מגניב, כמה עולה? חינם. איך חינם? נולדתי במתנ"ס. איזה מזל יש לך, מגניב. ומדריך של החוג? אבא שלי. אבא שלך הדביל הזה הוא מדריך של חוג קפוארה? כן. איך הוא קיבל את זה? נולד במתנ"ס. אתה דור שני למתנ"ס. תקימו כמונה. תלמד יש זה. אז מה לומדים בחוג? לומדים מלא דברים כגון. רונן החמצן בדרך למוח שלך עוצר, שותה קפה, הולך לבנק, עושה סידורים. מה המצב גבר? אני בדרך למוח של רונן. אני עושה סיבוב בבא. הסתלבטת עליי עכשיו? כן, זה בדרך עליך, אני לא יודעת שהגיע עליך. אלדד, תזיין למה תהיה מי יחשוש. מה? תזיין למה תהיה מי יחשוש בסופו. רונן, לא הבנתי את התחביר של המשפט הזה. איפה הנסו, איפה המוסר? תזיין למה אתה תחשוש ממני, הבנת? אתה מאיים עליי? כן, אנוכי. בוא נראה לך מאיפה משתין הדג. מה? בוא נראה לך מאיפה משתין הדג. לא הבנתי את השאלה. אתה לא מכיר את זה מאיפה משתין הדג, שאומרים. מאיפה משתין הדג? מהבולבול שלו? לא שאלתי אותך, זה מהבולבול שלו. מאיפה? זה תיבת פנדורה פתחנו פה עכשיו. נו, מאיפה? מה זה חשוב עכשיו? שאלת מאיפה לא משתין. שאלתי, זה לא אומר. אלוהים, אלוהים. הבטחת שתלמד אותי דברים. בסדר, אבל זה לא מאותם דברים. הוא לא משתין, הוא מתאפק. בסדר? לא, נו, לא, לא. אני לא יודע, כי אומרים את זה, כי אין לו. מה אין לו? אין לו זה. זה אין לו, אז בגלל זה אומרים את זה התחכמות. כן, אז אם אין לו, איך הוא עושה עם אשתו? אני יודע, תפסת בסיבים ויאללה, אני לא חושב על הדברים האלה. מה אכפת לי, זה באמת? גש, זה גש. מה, גם אבא שלי עושה לי, אמא שלי בוא. לא, רוני. שבמה.
אמא שלך חנג'ר הבא, תקשיב, קודם כל הוא לא דג, זה דבר ראשון. אבל יש לו קשקשים. מי? לאבא שלי. תקשיב, נשבר לך, יש לי שמפו נגד קשקשים, אז זה אומר שיש לו קשקשים. זה בריא, העבודה הזאת שלך. זה היגיון בריא. היגיון בריא. בוא אני אסביר את זה ככה, בסדר? זה שיש לו קשקשים לא עושה אותו דג. לאבא שלי יש פרשים, זה לא עושה אותו כלב. אוקיי? מיצינו, סיימנו את הנושא. אבל אבא שלך גם נובע. אבל הוא לא כלב, מה הסברתי לך עכשיו? אז למה לפעמים הוא עומד במרפסת ונובח? הוא בן אדם מבוגר, מצטברת לו לך, וזה עושה כזה, אבל הוא לא כלב. אבא שלך כלב. אל תתבייש. תקשיב, אבא שלי לא כלב. הוא נראה כמו כלב. כן? מה? כולם יודעים שאבא שלך כלב. ואיזה כלב? בוא נתן את זה עכשיו כדוגמה. יש אנשים שאבא שלהם כלב. מי? אתה? די, נו באמת. כלבלבון. איזה נזק אתה. אבא שלך כלבלבון. אבא שלי לא כלב, אני מנסה... כולם גם ראו אותו בשכונה מתחכך ברגליים. הוא עושה את זה עכשיו. מה הוא יגיע רק לו במסר, קורא? זה נזק אתה. גם פעם יצא לו האדום הזה. די, כבר עכשיו אתה מגזים לגמרי. אני חושב. מה? בסדר. אבל אני צריך חולה. לא בסדר. סיימת? אני צריך חולה. התעוררת שמנמנה. איזה דמות. אמא, כנסי הבית. כנסי הבית. אמא, תעשה לי פדיחה, כנסי הבית. איזה דבר, אמא תגיד לך כל התריסים של הבית. כנסי, את עושה צלע לשכונה. ליקוי חמה. שמע, מה העניין? שתיום. אמא, כנסי הבית. כנסי הבית. אמא, עשיתי כנסי הבית, אז תקחו את הבית קדימה, תעשי משהו. אמא שלך לא דבק, היא נגד דבק. אמא, לכי אחורה. עד שלא רואים אותה. עוד. תרימי אמברקס. איך יצאת כזה שם? בן שמלמנה אחד. אלדד, שאמא שלך הייתה תינוקת, במקום לקחת אותה לטיפת חלב, לקחו אותה לתנובה. די כבר ילדותניק. מעצבן, ברבושי של בן אדם, הוא בא מסתלבט. עשית לאלימות עכשיו? היית בא באלימות? מה אתה רוצה? בוא. מה מטרת הביקור? בוא אני אראה לך מאיפה הבולבול משתין, בוא. אתה חושש עכשיו, בוא. אני חושב שאתה דביל. חושש שאני דביל? מה קורה? אין, הכל בסדר? צריך תרגום למה... וואו! אתה חושש עכשיו? מה זה? תגידי, אתם קומצן? אתם מעודדים את זה? מה זה הכדור הזה? תגידי, אתם נורמלים? מה זה הדבר הזה? קפוארה? זה קפוארה. מה הבא הדביל שלך מספר לך? אתה לא נורמל. המוח של רונן, אמא מחכה לך בתחנת שלו. לא יאומן הדבר הזה, לא. די, רונן די, ירד גשם מהריקוד הזה. רונן, אתה מרגיז את האלים. בבית, די, לך הביתה. תשלט בעצמך. לך הביתה. תשלט בעצמך. לך הביתה. אני גר פה. יא בן שמנמנה אחד, יא גבר. כן, אתם שמעתם. תרגע. איך מסכמים את הדבר הזה? רונן, אצלך הגוף נותן פקודות למוח. כן? כן. אז אצלך זה הפוך.